אוקיי, אז אני עושה סרטון איך לערוך בקפקט, כי יש הרבה שעושים עכשיו בארץ, אז אני עושה גם. אז דבר ראשון, בוא נבחר סרטון. אז אני אקח נגיד את הסרטון הזה של 2 דקות של המין אמן. עכשיו, דבר ראשון, תשתיקו את הסרטון ותלחצו כאן, וזה מסתיק את כל מה שיש בכל הדברים. ודבר שני, לכו עד הסוף ותלחצו על הדבר הזה ותעשו מחק. עכשיו, דבר מאוד חשוב, שנגיד בא לכם שזה יתחיל מכאן, אז תלחצו לאזור שבא לכם שזה יתחיל פיצול, ואז תמחקו את זה, וזה מוחק את כל מה שהתחלתם מההתחלה. וככה אתם יכולים לקחת כל מיני קליפים מסוימים, ונגיד אם בא לקחת את הקליפ הזה, אז אני עושה פיצול, והנה יש לי את הקליפ, ועכשיו כאן אני יכול לשים אפקט. איזה אפקט שבא לי, ואז ככה נגיד 4K, יש פה אפקטים של פרו, אז אני ספציפית פרו, אז אתם יכולים להשתמש באפקטים שהם לא של פרו. נגיד, יש כאלה שהם לא של פרו, נגיד זה וזה, אתם יכולים להשתמש באפקטים לא של פרו. שגם בלי פרו יש אפקטים טובים. כאן זה מעבר שאתם יכולים לשים משהו, אתם יכולים גם לא. עכשיו משהו מאוד חשוב, זה האוברליי למטה, האוברליי. אם תלחצו על זה, אתם יכולים להוסיף משהו, שיופיע על המסך. תראו, נגיד עכשיו הוספתי רק your body, ועכשיו יש לזה סאונד. ועכשיו, איך לעשות את זה, אוקיי? אז בשביל זה, כדי להתקין את יוטיוב מיוזיק, שזה אפליקציה של המוזיקה של יוטיוב, להתחבר אליה עם החשבון שלך, אולי אתה לא תצטרך כבר, ואז כאן אתה מוצא את המוזיקה שבא לך. סנסודיין שיקום קליני מתחילה לעבוד תוך 2 דקות ומשקמת את השיניים. ואז זה עושה פשוט שילום מסך, ועובר לקפקט, עושה אוברליי, מוסיף מההתחלה את כל המוזיקה, ואז תוך כדי אתה יכול מעלה את זה למעלה. עכשיו, מה הדבר חשוב? אם אתם עושים סרטון, אתם יכולים לעשות ככה, אבל אם אתם עושים סרט, עדיף את הזה של הטיק טוק. עכשיו, יש עוד משהו חשוב. נגיד, זה הקטע, אז תמיד בשבילי כל קטע אני לוקח בנפרד ועושה, אני הולך לשינוי, לוחץ על הקטע, הולך לשינוי צורה, לוחץ על זה, הולך לשינוי גודל, ואז אני חותך רק למה שבא לי לראות, שזה יהיה קטן. נגיד פה בא לי את למין, ואז אני לוחץ זה, מגדיל, והופה, יש לי פה רק את למין, רגע, ועכשיו כאן, שאנחנו עוברים לכאן ולא רואים את למין, אני עושה פיצול, ועכשיו בקטע הזה, שרואים את למין, אבל לא באותו מקום, עוד פעם שינוי צורה, עוד פעם שינוי גודל, ועכשיו אני גורר את זה ללמין עוד הפעם. ועכשיו גם כאן רואים את למין. וככה אני יכול לקחת כל מיני קטעים שבא לי, לשים להם אפקט, ולחתוך פשוט ואז לעלות לגודל זה, וזהו. ומוזיקה, כמו שאמרתי לכם, בשביל מוזיקה אתם לא יכולים לקחת מקפקט, אבל מה שכן, אם אתם רוצים, יש בקפקט אפקט סאונד, ואז אתם יכולים לשים נגיד כל מיני אפקטים כמו, וכל מיני אפקטים כאלה. ככה נגיד גם בסוף סרטון שיש את השם שלי במהירות, אז אני עושה את זה. ועכשיו הרבה שואלים על כתב סקוף, ואתה לא חייב דרך מסך ירוק דווקא כתב סקוף. אפשר ככה נגיד, תראו, טקסט, אוסף טקסט, גם מדבקות זה לא חייב פה, יש פה דברים של פרו, יש פה דברים לא של פרו, גם מדבקות, אז כן, אבל תעשו אוסף טקסט, ואז כאן אתה יכול לכתוב משהו בלך, נגיד אני כותב מלך, ועכשיו אתה יכול ללכת האנפסות, ואז כאן אתה עושה לולאה, ועושה אוברליי של תמונה. אוקיי, עוד פעם אתה כותב את התו, אנפסות לולאה, אוברליי של תמונה, אתה יכול לבחור אם זה מהר או לאט, זה לא כל כך אכפת, ואז הכתב הוא כאילו בצבע של המסך. נגיד אני אעביר אותו לכאן, כדי שהוא יהיה על כל המסך, והנה עכשיו רואים הכתב באמצע והוא בצבע של המסך,
כמו שיש אותו לכולם מינורים. אפשר להגדיל אותו כמובן, אפשר כמו ילד לשים אותו ככה באמצע בגדול, אז כן. אז ככה בעצם עושים הרבה עריכה בקפקט, אבל אם בא לכם מוזיקה באמת, אז כמו שאמרתי, אני ממליץ להתקין יוטיוב מיוזיק, וביוטיוב מיוזיק למצוא את הסאונד, לצלם מסך, ואז בעצם לשים את זה כאוברליי ביוטיוב, כמו שאני שמתי. וגם ככה נגיד, אם אני אתן לכם דוגמה, אני אסניה את זה מהזה. ככה אני גם עשיתי נגיד את המינימל, הנה זה למינימל. כן, הנה זה. דבר ראשון, פה לקחתי שתי קטעים, גם קטע של המינימל בועט, גם את הקטע של המינימל חוגג, ואיך עשיתי את זה, אם אתם תסתכלו, גם מאוברליי. הנה, רואים 0.5, עשיתי את זה ועשיתי את זה. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה. בוא סתם נשמור ונלך לזה שעשינו. תגיד אם בא לי שעכשיו פה פתאום למינימל יופיע, דבר ראשון אני צריך למצוא את התמונה, נגיד בא לי ככה שהוא יופיע, אני לוקח את זה, עושה צילום מסך, אחרי הצילום מסך אני חותך את זה לככה, חותך שרואים רק את התמונה. מאוד חשוב שמראה בתמונות, ואז מוסיף, אפשר למחוק את הקטעים האלה, אני יכול להחזיק את זה, אם מחקתי משהו שאני לא רוצה אני יכול לעשות ביטול, לזה. אבל נגיד אני אעשה את זה, אז עכשיו בדרך כלל אני ממשיך את האדיט עם אוברליי אחרי שאני עושה את זה, אז נגיד כאן, עכשיו למינימל, אז אני יכול לבחור את התמונה שעשיתי, אז אני אעשה חזרה, עכשיו אני יכול לבחור את התמונה, ועכשיו שהיא מופיעה כאן אני יכול להוריד אותה, אני אעשה קודם כל חזרה, ועכשיו כאן אני אעשה משהו מאוד חשוב, אני לוחץ על זה, הסרת רקע, ועכשיו הסרה מותאמת אישית. ואז אתה מקיף את מה שבא לך שישאר. יש הסרה אוטומטית, אבל זה רק עם פרו. אתה מקיף את מה שבא לך שישאר, ועכשיו אני רוצה את למין והילד. אני מקיף את למין והילד, ואז אני עושה וי, ואז הנה, מוריד לי את הרקע, ויש לי רק את למין והילד. עכשיו אני אחזיק את זה אחורה, בדיוק כמו שזה כאן, רואים? אז אני שם ככה, ואז בעצם אני טיפה מעריך את זה, מזיז טיפה לכאן, ועכשיו כאן אני נותן לכם טיפ. תיקחו כמה זמן, לא הרבה, תעשו ככה, ועכשיו את החלק הראשון תורידו למטה ממש. עכשיו את החלק השני, עוד פעם תחתכו, ואת החלק השני תורידו גם למטה. פחות למטה, ועכשיו את החלק השלישי, אתם יכולים להמשיך עד שזה כאן, אז תלחצו על כאן, תלחצו על מחק, ואז את החלק השלישי אתם משאירים באותו מקום ותסתכלו. רואים, נגיד אם הייתי, יש את הקטע הזה שאני ממליץ פשוט להוריד עם פיצול, ואז ככה, רגע. אתם עושים ככה בשביל, כמו במצלמה, אם בא לכם שהקליפים יהיו ארוכים יותר או קצרים יותר, אתם פשוט עושים את זה עם האצבעות, כמו במצלמה הזה. כן, והנה, עכשיו אני אראה לכם. אוקיי? רואים? ועכשיו עשיתי את זה. והראיתי לכם את כל המדריך, אז אתם יכולים לעשות עכשיו גם לעצמכם אדיטים טובים. וזהו. עכשיו אני הולך לערוך את זה.